הפגנות נגד ישראל, בעיקר אבל לא רק בקמפוסים האמריקניים, והאמת היא בכל רחבי העולם, אבל נתמקד בארצות הברית. עכשיו, האנשים האלה שאתם רואים פה, הסטודנטים הצעירים, הם מפגינים כי הם באמת מאמינים במה שהם אומרים ועושים. הם משוכנעים לחלוטין שהם בצד הנכון של ההיסטוריה, הם משוכנעים לחלוטין, ודיברנו על כך לא מעט, שישראל היא מדינה לא לגיטימית, שאנחנו מדינה של פושעי מלחמה, שהחמאס הוא ארגון נפלא, אוקיי, בסדר. אבל השאלה המעניינת היא, בסופו של דבר, כל דבר, אפילו אנרכיזם, מצריך ארגון. מי הארגונים שמארגנים את ההפגנות האלה? מי אלה שמחליטים איזה סיסמאות תהיינה, איך לעשות את השלטים וכולי וכולי? זו השאלה המרתקת. אז עכשיו, פירוט הארגונים. לא ניתן את כולם, אבל כמה ארגונים חשובים. האחד נקרא SJP, סטודנטים למען צדק בפלסטין. זו רשת של אגודות סטודנטים, פרו-פלסטיניות, כלומר, הם אגודות שרבים מאוד מהאנשים הנמצאים שם, הם פלסטינים וערבים. עכשיו, הם שומרים על עמימות. הם לא, זה בכל אוניברסיטה ישנו התא שלה, שלכאורה לא מחובר לתאים אחרים. הם לא נרשמו כעמותה ללא כוונת רווח, הם לא מילאו דוחות מס כדי שהם לא יאלצו להראות מי בעצם תורם להם. הגדרת המשימה אומרת שהם מקדמים אג'נדה של חירות, סולידריות, שוויון וצדק היסטורי. האנשים האלה קוראים לחיסול מדינת ישראל. הם אומרים, יש לנו זכות להתנגד למשטר הציוני בכל האמצעים הנדרשים. אנחנו מוכירים את השהידים שהקריבו את חיים למען החירות. By any means necessary. אתם רואים את השלט הזה? זה אומר, כל האמצעים הנדרשים, האנשים האלה יודעים בדיוק מה זה אומר. מה שזה אומר זה רצח אזרחים. מה שזה אומר זה חטיפת אזרחים. מה שזה אומר זה אונס אזרחיות ואזרחים. זה בדיוק מה שקרה.